אירופה ל3 דקות בשבילי, זה היה בסיום השיר, כשנתתי ככה את התו האחרון, ואז הורדתי את הראש, יש לי זיכרון מאוד חזק מזה, ופתאום התפרס על פניי חיוך מטורף, רואים את זה גם, ואני כאילו פתאום הבנתי איפה אני נמצאת, את הרגע, 3 דקות האלה היו חשובות שהן יהיו מדויקות, אבל אז זה נגמר, וכשזה נגמר, יש את ההתפרקות הזו. זה החוויה שלי עם ה3 דקות האלה.